ביום ראשון, ביום חמישי שעבר, אנחנו דיברנו על נושא חדש כבר. דיברנו על נושא של שריפת מתים, חלק א'. השיעור הזה אנחנו לא נמשיך אותו בלי נדר, ואנחנו נגיע אליו אחרי לגלה עומר בלי נדר. השבוע אנחנו ניתן עוד שיעור בעזרת שם בנושא הזה של השדים, חלק ד'. מעשה השדים חלק ד' היום יהיה. וזה אמת נושא כל כך מורכב, כל כך גדול, כל כך מסובך אפילו. ויש בו כל כך הרבה ידיעות שחבל לנו להפסיד את הנושא הזה. ולכן אמרתי גם השבוע בעזרת שם אנחנו נמשיך. בעזרת השם, אפשר כוס מים? אמרתי, אוי, הוא הביא לי. תודה רבה. יעבדוך אמין. ברוך אתה אדוני אלוהינו מלך העולם שהכל נהיה בדברו. אמן. טוב, אז כמו שאמרנו בעזרת השם, השיעור הזה אנחנו נדבר עליו גם כן בעניין של מעשה השדים חלק ד'. והנושא שהיום אנחנו נדבר עליו, אחד, אנחנו נדון בעניין השדים, האם השדים אומרים אמת או אומרים שקר. שתיים, נדבר על זה שבועז ודוד ורבי שמעון בר יוחאי חששו משדים. שלוש, נדבר על זה שרבותינו אומרים במדרש בפרשת קדושים, נראה איך המדרש מביא שהשדים לפעמים גם מבקשים סיוע מבני האדם. הם רוצים שאנחנו האנשים נעבור, נעזור להם במה שהם צריכים. למשל, כגון יש שד שנמצא באיזה מקום, והוא כבר שם שנים על גבי שנים. עכשיו פתאום נולד שד חדש. איך נולד שד חדש? אמרנו כמה פעמים שאחד הדברים הגבוהים, הנוראיים, איך שהשדים נבראים, זה מהאבונות של בני האדם. אנחנו נראה חזור הקדוש כותב בפרשת בראשית, בדף נון דלת עמוד ב', נון ה' עמוד א', בזוהר וישלח קוף סמכתת, בכמה וכמה מקומות, איך נוצרים השדים, כבר דיברנו מזה בעבר, אבל אחד הדברים שזוהר כותב, זה על ידי הנגעים של בני האדם, על ידי האבונות שאדם עושה, באים השדים, הזכרים, אל הנשים הנקבות פה בעולם הזה, וגם הפוך, באים שדות נקבות, לגברים זכרים פה בעולם הזה בשעת השינה, ולוקחים מהם כל מיני דברים שהם לא טובים, ועל ידי זה הם בורים רוחות. אנחנו ניגע בעזרת שם בהמשך השיעור, איך יכול להיות שמאדם נולד כזה דבר, איך יכול להיות שיש ייצור שקוראים לו שד, שהוא ייווצר מבן אדם. בשלמה מאדם הראשון, נו עוד, אולי הוא בגלל שהוא יציר כפיו של הקדוש ברוך הוא, אבל אנחנו איך יכול להיות שחס ושלום, איך יכול להיות אבל שמאנשים יכולים להיווצר כזה דבר שנגעי בני אדם, והמדרש כותב שאותו שד קורא לחבר, אומר לחכמים, אני מבקש מכם, תבואו מחר, אני אקרא לכם, תבואו עם ברזלים, ויאללה עוד רוב, בואו נהרוג את השד. למה? השד החדש מחפש מקום, כי איפה המקומות של השדים? אחד המקומות שהם מחפשים זה כל מיני מקומות שהם בלי יישוב בני אדם, בכל מיני מדברות או בפתח העיר, בכל מיני מעיינות, בכל מיני מקומות כאלה, שמחפשים מקום לשבת. עכשיו השד ההוא הראשון, כמה זמן יושב שם? שנים, אף אחד לא הוציא אותו. עכשיו רוצים גם כן מקום חדש. אז השד השני שרוצה עכשיו לבוא לעשות לו מקום, הוא רוצה לבוא עכשיו לריב איתו, לנצח אותו. גם בנקודה הזו, וגם נדבר בעניין של לינה בבית הקברות, מה שורש האיסור, מדברי רבותינו, גם בתלמוד, גם בשולחן ערוך, גם ברבותינו הראשונים, עד ההלכה למעשה. אז ראשית כל, כמו שאמרנו, נפתח בעזרת השם בדברי רבותינו, האם השדים אומרים אמת או אומרים שקר. אז צריך לדעת שהשדים גם יש מהם הרבה שקרנים, הם לא תמיד אומרים אמת, אבל יש לנו דבר אחד שהגמרא אומרת במסכת מגילה בדף ג' עמוד א', ודומה לזה במסכת גיטין דף ס' ו', וגם בסנהדרין בדף מ' ד', בעיקר בגמרא במגילה דף ג' ובגמרא בסנהדרין מ' ד', שהשדים הם לא חשודים להוציא שם שמיים לבטלה. כלומר, גם שד שהוא שקרן, אבל להוציא שם שמיים לבטלה, זה הוא לא משקר. מאיפה למדנו את זה? הגמרא אומרת, אמר רבי יהושע בן לוי, אסור לאדם שייתן שלום לחברו בלילה. לא הכוונה עכשיו, אדם הולך ברחוב בתוך העיר ורואה את חברו, לא יגיד לו שלום. אלא, אומרים תוספות במקום, הכוונה מחוץ לעיר, ודווקא במקום שלא שכיח מזיקים. מהתוספות הזה רואים לבוא ולהוכיח לנידון שכבר דיברנו כמה וכמה פעמים בשיעורים, שהשדים והמזיקים בדרך כלל לא נמצאים בתוך העיר,
אלא המקום שלהם בעיקר מחוץ לעיר, במקום שאין יישוב בני אדם. במקום שיש יישוב בני אדם, השדים והמזיקים בדרך כלל לא נמצאים. אמנם מצינו גם שדים ומזיקים שהם בתוך העיר, אבל זה מיעוט. אז אם נוסיף את המיעוט הזה יחד עם המיעוט שכתב הגאון רבי יוסף חיים בשאלות ותשובות רב פעלים בחלק ב' בחלק סוד ישרים סימן ת', שמה שנשאר לנו זה רק אחד מיני אלף, אז כבר נמצא שגם השדים שנמצאים זה מיעוטה דה במיעוטה, מיעוטה דה במיעוטה. לכן אומר רבי שואה בן לוי, אסור לאדם שייתן שלום לחברו בלילה מחוץ לעיר במקום ששכיח מזיקים. למה? חיישנן שמש שד הוא. כך אומרת הגמרא, אנחנו חוששים שמש זה שד, ואם זה שד אז לא שייך לבוא ולהגיד לו שלום. למה? מה הבעיה שנגיד שלום לשד? אלא שלום זה שם, זה אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא, וכיוון שזה אחד משמותיו של הקדוש ברוך הוא, גם רנן אומרת הגמרא, למדנו שאסור להוציא שם שמיים לבטלה. אז גם שאתה שואל שלום, צריך לדעת ששד לא שואלים בשלומו. אומרת הגמרא, ולא חוששים שם זה, לא חוששים שהשדים יבואו וישקרו. למה? כי הם לא חשודים להוציא שם שמיים לבטלה. וזה הטעם הגמרא אומרת, למה יהושע בן נון בספר יהושע בפרק ה', שכתוב שבא אליו המלאך, אמר לו, אנוכי שר צבא השם. אז מה אמר לו יהושע בן נון? שלום. אומרת הגמרא, איך אמר לו שלום? הרי ריבל אמר שאסור להוציא שם שמיים לבטלה, ואסור להוציא, להגיד שלום בלילה. אומרת הגמרא, שמה, קודם כל, זה שזה בלילה אין בעיה, למה? כיוון שלא חשודים להוציא שם שמיים לבטלה. אולי הוא משקר. אומר לו, לא שייך להגיד, כי הם גם לא משקרים בנושא הזה. ואומרת הגמרא, ראה, הוא בעצמו אמר לו המלאך, שר צבא השם. אני בעצמי שר צבא השם, אז הוא ידע בוודאות שזה לא שד, ולכן לא היה חשש. אז ראינו מפה שאומנם יש מציאות בכל מיני מקורות שראינו ששדים יכולים לשקר, אבל בנושא של שם שמיים הם לא משקרים, הם לא חשודים לשקר בעניין של הוצאת שם שמיים לבטלה. המעניין הוא שאני שמתי לב לזה בחזל, בהרבה מקורות, שכשאנחנו מדברים בכל התלמוד על ענייני שדים, רוחות, מזיקים, כל מיני דברים כאלה, מי הוא בעל הממרה שמדבר בנושא הזה? רבי יהושע בן לוי. למה רבי? זה מעניין מאוד שרבי יהושע בן לוי הוא זה שמדבר בממרה הזו. בואו ניתן לכם כמה דוגמאות. למשל, בגמרא במסכת שבועות בדף ט"ו עמוד ב', שהגמרא אומרת שם שאדם שיש לו פחד יגיד כל מיני פסוקים שהם יכולים להועיל להחריט את השדים ואת המזיקים. וזה נקרא בלשון הגמרא בשבועות ט"ו וגם בירושלמי במסכת ערובין בפרק י' הלכה א', שיר של פגעים. אומרת הגמרא, מה זה נקרא שיר של פגעים? אמרה לה, שיר של נגעים. זה יושב בסתר עליון, וגם מזמור לדוד ברוחו ובפניו שלום בנו. מספרת הגמרא במקום שם בשבועות ט"ו עמוד ב', רבי יהושע בן לוי אבא קרא, היה קורא את הנה פסוקה וגנה. הוא לא היה הולך לישון לפני שהוא היה אומר את הפסוקים האלה של מזמור יושב בסתר עליון. עוד גמרא יש, בגמרא במסכת ברכות דף ד' עמוד ב' למטה, אמר רבי יהושע בן לוי, אף על פי שקרא אדם קריאת שמע בבית הכנסת, מצווה לקרותה שוב על מיטתו. למה? כי קריאת שמע שעל המיטה, אומרת הגמרא בדף ה' עמוד א' מסכת ברכות, שזה מציל את האדם מן המזיקים. אי לך כבר מקור שני, שרבי יהושע בן לוי הוא בעל ממרות שמדברים בענייני מזיקים. גם בגמרא במסכת ברכות דף נון א' עמוד א', הגמרא אומרת, אמר רבי יהושע בן לוי, שלושה דברים סח לי מלאך המוות. הנה רואים שיש לו דו שיח איתו, וזה ייתכן מאוד שזה קשור למה שכתוב בגמרא בסוף פרק המדיר בכתובות עין זין עמוד ב', שהוא בא ועלה איתו לגן עדן ולקח ממנו, חטף ממנו את החרב. רואים שהיה לו שייכות בתורת מזיקין. גם בגמרא במסכת שבת בדף קכ"א עמוד ב', הגמרא אומרת שמה שרבי יהושע בן לוי כשמדבר בענייני בהלכות שבת, מתי מותר להרוג, מה מותר להרוג בשבת, מה אסור להרוג מבעלי חיים, אומרת הגמרא שרבי יהושע בן לוי אמר שמותר להרוג את כל סוגי המזיקים בשבת. כלומר, נכון שאנחנו מדברים בענייני מזיקים של שדים רוחניים, אבל הוא גם מדבר בענייני מזיקים גשמיים. זאת אומרת, רואים שרבי יהושע בן לוי הוא בעל ממרה בכמה וכמה מקומות ברבותינו על העניין הזה של תורת מזיקים, וייתכן לומר, ייתכן לומר שזה קשור במה שעכשיו דיברנו. היות ורבי יהושע בן לוי הוא זה
שהיה מדבר, עולה חי לגן עדן, הוא זה שלכן אתם רואים שאם הוא שח עם מלאך המוות, הוא גם יודע מה קורה למעלה בעולם העליון. כשאנחנו מדברים בנושא של גיהנום, מי מדבר, מי בעל השמועה? רבי שואה בן לוי, תראו בגמרא בעירובין, יוטט עמוד א', כשמדברים בתורת גיהנום, בעל הממרא רבי שואה בן לוי. והוא היה חכם גדול, וענק בתורה, ובקי גדול בפסוקים, והיו רוצים לצייר אותו כל מיני אפיקורסים בענייני, רוצה לקלל אותם, הוא יודע בדיוק מתי הקדוש ברוך הוא כועס. ככה הגמרא מביאה במסכת ברכות דף זין עמוד א'. והיה חכם גדול שמדריך את הבנים שלו לתורה, כמו שמוכח בגמרא בברכות ח' עמוד א', שמה הוא אומר להם? תקדימו לבוא לבית הכנסת ותצאו אחרונים גם בבית הכנסת כדי שלכם אריכות ימים. בגמרא בברכות ח' עמוד ב' הוא מדריך את הילדים שלו ואומר להם, תקראו כל שבוע שניים מקרא ואחת תרגום. למה? כי המשלים פרשיותיו עם הציבור מאריכים לימיו ושנותיו. הוא זכה הרי לאריכות ימים שעלה חי לגן עדן. הוא בעל הממרא שאומר לילדים שלו, מדריך אותם בכל מיני סגולות לאריכות ימים. הוא בעל הממרא שאומר גם כן איך להוביל ילדים לעולם. בגמרא בירובין דף קוף הוא אומר שמה, הקופה אשתו לדבר מצווה. אז רואים שהיה לו עניין של אחריות בנושא הילודה, בנושא של הדרכה לבנים שלו. גם בגמרא בירושלמי במסכת מגילה כתוב שאחרי כשהיו קורא את המגילה בבית הכנסת, הוא היה הולך, מביא את הילדים שלו, קורא לכל בני ביתו, ושוב קורא להם את המגילה. גם בגמרא בברכות דף כ"א עמוד ב', הוא בעל הממרא רבי יהושע בן לוי, כל הלומד עם בנו תורה, ויש גרסה בן בנו, מעלה אני עליו הכתוב כאילו קיבל את התורה מהר חורב. דומה לזה בגמרא בקידושין דף למד. רואים שרבי יהושע בן לוי היה לו אחריות בנושא הזה של הילדים. היה לו פנקס מיוחד, גם כן ששם כתוב כל אדם באיזה יום שהוא נולד, מה יצא ממנו, זה כתוב בגמרא בשבת קנ"ו, ויש ממנו הרבה הרבה מקורות בתלמוד בנושא הזה של ענייני המזיקים. אז אפשר להגיד שהוא, רבי יהושע בן לוי, שהוא מדבר בכל תורת המזיקים, כמו שראינו עכשיו בגמרא במגילה דף ג', בסנהדרין מ"ד, בגמרא בשבועות ט"ו, הבאנו את הגמרא במסכת ברכות דף ד' עמוד ב', בכמה וכמה מקורות שהזכרנו עכשיו בשבועות, כל המקורות האלה. למה? כי היה לו כוח לבוא ולהשתלט עם המזיקים. אז יכול להיות, אני רוצה לבוא ולתת השערה יפה. בגמרא במסכת פסחים דף נון, הגמרא מביאה שם בסוף פרק שלישי, שכשרבי יהושע בן לוי יום אחד היה בביתו, הבן שלו רב יוסף חלה. רב יוסף ברד רבי יהושע בן לוי חלה ועלה למעלה לעולם העליון. יש מסבירים את זה שהכוונה שהיה מוות קליני. כשהוא ירד למטה הבן שלו חזרה, מה הוא אמר לו? מה ראית שם למעלה, נכון? מה היה שם באמת בסיפור? אני נותן השערה, לא ראיתי את זה במפרשים. השערה ישנה שלי, יכול להיות שהיא צודקת. יש בירושלמי במסכת שבת, בפרק י"ד, זה פרק שמונה שרצים, הלכה ד'. הירושלמי שם מביא מעשה, דומה לזה יש גם במדרשים, גם במדרש רבה בקהלת יוד, גם במדרש איכה, בפרק ה'. הירושלמי מביא שם מעשה יפה מאוד. מעשה היה ברבי יהושע בן לוי שפעם אחת הבן שלו בלע איזה משהו, חלה ונטה למות, היה ממש בסכנת חיים. היה שם איזה מישהו שיודע להגיד כל מיני לחישות. אז היה שם אותו הבן אדם ולחש לו מה שלחש לו. אז רבי יהושע בן לוי אמר לו, תגיד מה לחשת שם, מה אמרת? אמר לו, תראה, אני לחשתי איזה עניין, כל מיני דברים, וביניהם הוא לחש גם איזה סמל של עבודה זרה. מה הסמל של עבודה זרה היה? הוא אמר, שמע את האותיות, יימח שמו וזכרו. ככה אמר בשעת ההוצאת שהוא רצה בשביל לרפות את הבן שלו. ולפי המדרש זה היה עם נכדו, בן בנו. לפי הירושלמי זה היה עם בנו, כמו שכתוב שם בירושלמי שבת. אז אומר הירושלמי, כשהלך אותו לוחש, לחשים, אמר רבי יהושע בן לוי, מוטב היה שהבן ימות, חס ושלום, מאשר זה שהוא התרפא על ידי כל מיני כישופים וכל מיני מעין בישין, כל מיני סמלים של עבודה זרה. למה? מה הביאור בזה? יש הרבה מה להעריך בסוגיה הזו של ריפוי מעבודה זרה. היום יש כל מיני תרופות וכל מיני כוחות, גם פה בארץ וגם בחוץ לארץ יש כל מיני מנתחים. יש דוגמה בפיליפיניה, יש שם מנתח שביד שלו, בלי שום סכינים, בלי שום דבר, הוא פשוט מעביר את היד, נגיד בן אדם צריך ניתוח באיזה מקום, הוא מעביר את האצבע שלו, פשוט, ופותח ועושה ניתוח. נגמר הניתוח, כל מה שצריך לעשות, שוב מעביר את האצבע שלו, וגומר את הניתוח, ואז אין סימן.
בניתוח רגיל יש לך פנס. אבל כשאין כזה דבר, זה ככה פשוט, הוא מעביר את האצבע, וככה הוא עושה. ואיך גילו, וגילו איך הוא בעצם עושה את זה, היה לו חבר מנתח בכיר. וכשהחבר הזה מת, לפני שהוא מת, הוא אמר לו, אני משביע אותך, הוא השפיע אותו, בכל מיני כישופים, בכל מיני דברים, שהוא יתקשר איתו אחרי המוות, ואז תמיד שהוא ירצה לבוא ולנתח, הוא יוכל את כל הכוחות שהיה למנתח הזה, יעביר לו גם כן בהמשכיות. זה ידוע, זה מפורסם. יש את זה בפיליפיניה. והפוסקים דנו, האם מותר להתרפות מכזה דבר? יש בזה סוגיות מפורשות בגמרא, בעבודה זרה בדף חף זין, וביורה דעה בסימן קופה אינטט ועוד, ובעזרת השם עוד נגיע לסוגיות האלה בלי נדר. על כל פנים, יש בירושלמי שמה, רואים יסוד גדול, שמוטב לו שהבן שלו, של רבי שואה בן לוי ימות, שזה צער נורא והיום, אי אפשר להבין, מאשר שהוא יתרפא על ידי עבודה זרה. למה? אז צריך לומר כך, שמוות, שחיים, שהם באים שלא בדרך של תורה, זה לא נקרא חיים, זה נקרא מוות. אפילו שאתה רואה אותו הולך ובא, אבל זה נקרא מוות. כמו הפסק של הרב אלישיב, שאמר באותו אחד שגנב לחברו את הכליות, את הכליה, ואותו בן אדם אמר לו, בוא, אני אשלם לך על זה. אמר לו, לא, אני לא רוצה שתשלם, אני רוצה שתחזיר לי את הכליה. והיה פה שאלה של פיקוח נפש. האם הוא יחזיר לו את הכליה ואז ההוא ימות או לא? הרב אלישיב אמר, שיחזיר לו את הכליה אפילו שההוא ימות. למה? ודיברנו בזה בשיעור במקום אחר בעריכות, והסברנו שם את הטעם. למה? כיוון שאדם שחי על ידי, בחשבון, שהחשבון של החיים שלו, האינפוזיה שהוא מקבל, זה לא אינפוזיה של חיים של תורה, זה לא נקרא חיים בכלל. אז אני אומר שגם היסוד הזה, בעצם כתוב פה בירושלמי. אז ממילא, אז ממילא, אומר שם הירושלמי, שכשרבי יהושע בן לוי יצא, מה הוא אמר? מוטב שהוא ימות. אומרת הגמרא בירושלמי, והאבלה כשגגה יוצא מפי השליט, והבן של רבי יהושע בן לוי באמת נפטר, אף על פי שהוא התרפא לפניכם. למה הבאנו את זה? אספר לכם סיפור ממקור נאמן ששמעתי מנכדו של חכם בן ציון. הוא סיפר שחכם בן ציון, אחרי שהוא קיבל לו עליכם את השיתוק בר מינן, אז חיפשו אדם שיודע לעשות פיזיותרפיה. מצאו איזה מומחה גדול, שהוא בקי גדול בפיזיותרפיה. הוא בא עם שקית, עם כל מיני שמנים אירוטיים וכל מיני דברים מיוחדים, מביא אותם, אומר כבוד הרב, אני הבאתי, הוא בן אדם דתי, אומר כבוד הרב, אני מומחה גדול לפיזיותרפיה, זה יקל מעליך קצת את כל היסורים, וככה בקלות, יותר בנקל יהיה לך את הסבל. טוב, בא אותו אדם, מוציא את השמן, החם בן ציון מסתכל על השמן, אומר לו, תגיד לי, מה יש בפנים? אמר לו, כבוד הרב, מה יש פה? יש פה שמן. אמר לו, לא, חוץ משמן, מה עוד יש בפנים? ראה שמי יש לו עסק, הוא מוכרח להגיד את כל האמת. אמר לו, כבוד הרב, יש כאן כל מיני עשבים, אני שחקתי אותם ושמתי אותם. אמר לו, כן, אבל בשמן שאני רואה, לא רואים כל מיני דברים אחרים. אז מה, איך שמת שם את כל הדברים, העשבים האלה? אמר לו, כבוד הרב, אני שורף אותם, כן? ואחר כך אני מערבב את האפר הזה בתוך השמן, וככה אני מורח. והוא הלך לכל מיני גדולי ישראל לבוא ולמרוח להם, לעשות להם פיזיותרפיה. החם בן ציון אמר לו, לא, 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 לא. שמן לבד, אשמח שתעשה. שמן עם כל מיני ערבובים של עשבים ששחקת ושרפת אותם, אני לא רוצה שיגעו בי. אומר, למה? אמר לו, זה דומה להקטרה לשדים. אמר לו, ייתכן שמעורב בשמן הזה כל מיני כוחות של טומאה, כל מיני כוחות של דברים לא טובים, ואני לא רוצה שאתה תערב לי בהם. למה הזכרנו את כל זה? שרואים שרבי יהושע בן לוי, יכול להיות שמה שהבן שלו בגמרא בפסחים נון, שהוא חלה, יכול להיות שבעצם זה אותו הסיפור שמובא בירושלמי במסכת שבת, בפרק י' ד' הלכה ד' שהבאנו עכשיו עם מה שקרה. על כל פנים, מה שיצא לנו מהעניין הזה, והסתעפנו קצת לענייני רבי יהושע בן לוי, רבי יהושע בן לוי הוא אומר, כמו שכתוב בגמרא במגילה דף ג', שהשדים לא חשודים לשקר כאשר הם מוציאים שם שמיים מהפה שלהם. אבל מלבד הנקודה הזו ראינו שהשדים עצמם הם ראינו אצל בועז וגם ראינו אצל דוד וגם אצל רבי שמעון בר יוחאי שאכן הם חששו משדים.
איפה ראינו אצל בועז שהוא חשד משד? אז יש גם במדרש, נכון? המדרש אומר במדרש רבה רות בסימן וב, באות א', שם המדרש אומר אצל בועז. וילפת, מה זה כתוב? אחרד האיש וילפת, אומר שם המדרש באות ג', לפפתו כחזזית. התחיל בועז ממשמש בשערה, רואה פתאום איזה מישהי לידו, אז הוא מתחיל למשמש בשיער שלה. אמר, רוחות, אין להם שיער. ולכן הוא מתחיל לראות באמת מי, מי זאת המדוברת. אמר לה, מי את, רוח או אישה? אמרה, אני אישה. שואל אותה, את פנויה או את אשת איש? אמרה, לא פנויה. שואל אותה, את מעט או תאורה? אמרה, לא תאורה. אומר המדרש, והנה אישה תאורה מכל אנשים שוכבת מרגלותיו, שנאמר, ויומר מי אתה ותאמר, ותאמר, אנוכי רות עמתך. הוא שואל אותה, מי את? ואז היא אומרת לו, אנוכי רות עמתך. רואים פה, מהשאלה הראשונה שהוא, קודם כל, מזה שהוא ממשמש אותה, ואז הוא אומר, רוחות אין להם שיער, משמע שהוא הבין שזה לא שד זכר. אבל עדיין, ספק, אולי זה שדה נקבה, ושדים נקבות יש להם שיער. כמו שראינו בגמרא במסכת הרובין דף קוף עמוד ב', שהגמרא מביאה שם את הכללות שהאישה התקללה. מה הגמרא אומרת שם? מגדלת שיער כנשים. האמת שבאמת הנידון מגדלת שיער כלילית. ככה אומרת הגמרא. ומבואר מפה שבועז באמת חשש לרות שם היא שדה. אז אם היא שדה הוא רוצה מאוד להיזהר ממנה. עכשיו שימו לב שאיפה היא באה אליו. איפה היה בועז באותה שעה? בגורן. זאת אומרת במקום מחשוך. ובלילה זה הזמן שהוא הגיע. בספר חסידים, כשהוא מדבר על הסוגיה הזו, שאם לשדים יש שיער או אין שיער, אז הספר חסידים כותב, רבי יהודה החסיד עליו השלום, הוא אומר שלשדים זכרים יש שיער, ואילו לנקבות אין שיער. לכאורה זה לא כמו שכתוב עכשיו, כמו שאנחנו אמרנו עכשיו. במדרש שאנחנו הבאנו מה כתוב? שהפוך, של הרוחות, של השדים הזכרים אין, ולנקבות יש, וזה היה החשש הרי של בועז מרות. ואילו ברבי יהודה החסיד כתוב לכאורה להפך. בשאלה הזו התחבט בה גאון הקבלה רבי יהודה פתי עליו השלום. תדעו לכם שבבגדד היה כמה רחובות, זה אבותינו סיפרו לנו, שהיו רחובות מלאים בשדים, מלאים בשדים. ואם בן אדם מוכרח לעבור דווקא מהרחובות האלה, הוא צריך לדעת ללכת עם איזה מטריה או עם איזה משהו, למה יכולים פתאום לזרוק עליו אבן, או איזה חפץ, או איזה בגד, או איזה משהו. כן? והרב דפתי עליו השלום, היה שם כל מיני אנשים שמתקשרים בשדים. בבגדד היה מצוי. וכבר הגאון רבי יוסף חיים בשאלות ותשובות רב פעלים דיבר על הסוגיה הזו. והרב דפתי וכל חכמי הדור ניסו כמה שיותר למנוע אנשים, ולא תמיד זה עלה בגורלם. עד שהרב דפתי הוא רבו של סבי. ביקש מהקדוש ברוך הוא ואמר ריבונו של עולם. אני אדם פשוט. אבל אני מבקש שתיתן לי כוח לברך את עם ישראל, שבכוח של הברכה שאתה תיתן לי, אנשים לא יקטירו לשדים ויעברו על איסורים מפורשים בתורה. מאותו זמן, הרב דפתי עליו שלום קיבל כוח על טבעי, וכל ברכה שהיו אנשים באים אליו, היה מצליח לרפות אותם, היה מברך אותם. אבל למה זה עשה? בשביל שאנשים לא ילכו לשדים. עוד לפני שקיבל אבל את הכוח הגדול הזה, מספר הבן שלו, שיום אחד הרב דפתי עליו השלום היה יצא מן העיר. אז הבנים שלו, הבן שלו רצה לבוא ולהתגרות בכל אלה המתעתעים. אז קרא לה אחד האלה שמתקשרים עם השדים, אמר לו, כמה אתה מבקש? אמר לו איזה שתי רובל, אמר לו בסדר, בוא אצלי לבית, אני רוצה שאתה תגיד לי כל מיני דברים על הבית שלי. אמר לו, תפדל, בוא אני אבוא איתך. טוב, הוא הגיע לשם, איך שהוא הגיע לבית, הוא כיוון בדיוק שהוא יבוא בדיוק כמה רגעים לפני שהרב דפתי יבוא. אלה הגיעו, אמר לו, תגיד, נו, מה אתה אומר עכשיו? מה קורה פה בבית? מה אתה רואה? לא עובר רגע, פתאום הוא מתחיל לצעוק. מה? אומר לו, חכם, יש פה בבית, יש פה קדושה בבית, השדים בורחים, הם לא יכולים לראות כלום, אני לא רואה שום דבר. אמר לו, אז מה אתה אומר שאתה רואה דברים ומגיד את העתידות? זה לא אתה רואה, זה השדים שמדברים ממך. אמר לו, אל תפרסם את הדברים האלה. הלך הרב דפתי, הבן של הרב דפתי, דאג לפרסם את הדבר, אומר, זה לא מגן עתידות ולא בטיח. אגב, תדעו, היום כבר אנשים נמאס להם לגדל כלבים, התחילו לגדל חתולים. הרב דפתי עליו השלום אמר,
לא לגדל חתולים, כי בחתולים יש נשמות של שדים. זה הרב הוא דפתח עליו השלום אמר. אז כל המגדלי חתולים למיניהם, שיתחילו לגדל בני אדם במקום לגדל חתול. כמו שאמר אותו חכם עכשיו, לא מזמן, לא? כוחי ועוצם ידי עשה לי את החיל הזה. שמעתם מה הוא אמר, לא? כף כלב, חת חתול, יוד ילד. טוב, אני לא משנה. בקיצור, אז זה אומר, אז אומר הרב הוא דפתח עליו השלום, במנחת יהודה, הוא אומר, אני לא מבין. כתוב שמה שאחד מהכללות שהתקללה סחבה, זה שהייתי מגדלת שיער כלילית. מזה מוכח של השדים יש שיער. ובמדרש ברות ראינו עכשיו מקודם, שמה, שכיוון שהוא מישש את השיער שלה, אז זה לא שד, הוא ידע שזה לא שד. ואילו בספר חסידים כתוב כך, אומר הרב הוא דפתיה, ומכאן תוכחה לאנשים המגלחות שיער ראשן ונדמים לה. מה אנשים מגלחות את השיער שלהם? אנחנו בני ספרד נזהרים בזה מאוד, שאישה לא תגלח את שיער ראשה. אבל יוצא הונגריה וכדומה, הם חזקים עם זה. אבל תדעו לכם שבמקורות, ואני בדקתי טוב את הנושא הזה, במקורות של הסוגיה הזאת של תגלחת שיער לנשים, זה בא מהגויים הנוצריים, שהם היו מגלחים את השיער שלהם לעבודה זרה. נשים. גלחות. עד היום יש את זה בעוד ובכל מיני מקומות. אבל זה מגלחים. זה נקרא, למה הם נקראים הגלחים? הכמרים שלהם, איך הם נקראים? גלחים. למה הם נקראים גלחים? על זה ש, על שם שזה שהם מגלחים את השיער. ועל ידי זה, הרי שיער זה כוחות התומעה, זה כוחות הדין. והם רוצים לבוא ולהתחבר ולתקשר עם כל מיני כישופים וכל מיני כוחות של תומעה. מבין על הרעיון. אז זה הגאון מקלויזנבורג, בעל שאלות ותשובות דברי יציב, באבן העזר, בסימן פה, באות י' א', הוא רוצה לבוא ולסנגר על המנהג שלהם, אז הוא אומר, מה תגיד, מה זה כתוב שמגדל לצער כלילית? לא הכוונה באמת שמגדל לצער כלילית, אלא הכוונה שעד רבה רצו לגנות אותה שהיא מרשעת כלילית, אבל לא שלילית היא ככה עושה. ככה הוא רוצה לבוא ולדקדק. החסד לאברהם, רבי אברהם אזולאי, במעיין שביעי נהר כף בית כותב, שלשדים אין שיער, מה הכוונה? אין, כיוון שהוא חלק מדוגמת הגוף העליון, אך זה רק במשמוש היד. אבל הם יכולים להיראות כבעלי שיער, ורק ללמד יוד למד יוד תף, שיש שיער, כיוון שהיא קליפה והיא לא שד. ככה הוא רוצה לבוא ולומר, יש בזה פלפול לכאן ולכאן. על כל פנים ראינו שמה במדרש, שבועז חשש לרות, שמה היא שדה. אז אני, היה לי קושיה מאוד יפה על הסוגיה הזו, ואני אשמח עכשיו לשמוע תירוץ, מוישה. תגיד לי על זה תירוץ. מה כתוב פה שבועז ממשמש אותה, נכון? לכאורה, הרי, מה למדנו עד עכשיו? שהשדים, איך הרגליים שלהם, כמו מה? כמו דוגמת תרנגולים. למה הוא צריך למשמש אותה בשיער, לראות אם יש לה... שמשמש לה את הרגליים. הרי לא צריך הרי להדליק נר. הייתה עם נעליים, מוריד לה את הנעליים. מה פירוש לא הגיע? נכון, אבל ותשכב מרגלותיו. מה הבעיה? למה הוא ממשמש לה בשיער? תקום. תגע לה ברגל, מה הבעיה? הרי תבדוק, הרי אם הרגל שלה יש לה צורה של בן אדם, אתה תרגיש חמש אצבעות. אם לא, אז אתה תרגיש... ברוך אתה, ברכתי? כן. איך בכלל נגע ב... אז קודם כל הוא שואל אותה בכלל... הוא שואל אותה אבל, האם זה מזיק, מה, מי את בכלל? הוא עכשיו נמצא, הוא רואה בן אדם לידו, אומר, מי זה הבן אדם הזה? מה הוא יעשה, יעמוד ככה כמו פוסטמה? אם היית שם, היית בא לעזור לו, אבל לא היית שם, מה אתה יכול לעשות? אותו חשש רבותיי, יש גם אצל דוד המלך. יש סיפור שאומנם הוא מוכר והוא מפורסם בגמרא במסכת סוכה, נון ג' עמוד א' למעלה, למטה, וגם נון ג' עמוד ב' למעלה, וגם בגמרא במכות י' א', אבל... בירושלמי זה מובא בנוסח אחר, ולפי הירושלמי יעלה לנו עוד דבר כמו לפה שאנחנו אומרים. בירושלמי בסנהדרין, פרק יוד, הלכה ב'. הירושלמי מביא שם את הזמן שדוד המלך חפר את היסודות של בניין בית המקדש. בזמן שהוא חפר שם, כמה עומק הוא הגיע? כמה עומק? 1,500 אמה. 1,500 אמה, הוא חפר, ועדיין הוא מחפש את התאום. מה יש לו בתאום? למה הוא צריך להגיע לתאום? כיוון שהוא מייסד את הבניין הבית.
ובמקום המזבח, כל יום יש שם נסחים. יש לנו את הזמנים של נסחי היין, ויש לנו את מצוות ניסוך המים. אז צריכים שהמים האלה מהמזבח יבואו וירדו לתוך השיטים בשביל שיבלעו בתוך התהום. כך כתוב בגמרא בסוף פרק לולב הערבה בסוכה ממתת, וכך כתוב בירושלמי גם בסוכה בפרק רביעי. אז הוא רוצה עכשיו לבוא בשביל לחפור עמוק עמוק, להגיע למאה התהום בכוונה, בשביל שהוא יראה איפה מאה התהום. והנה אחרי 1500 אמה, פתאום הוא רואה שם עציץ, קד של חרס, עציץ רואה שם. אומר ריבון עלמה, מה, מי שם פה עציץ בתוך האדמה, 1500 אמה בתוכו? הוא בא להרים את העציץ הזה, להוציא את העציץ, פתאום העציץ מתחיל לדבר איתו. אומר לו, שלום לך אדוני דוד המלך, אל תיגע בי. אמר לו, תגיד לי, מי אתה? מה אתה עושה פה בכלל? אמר לו, אני מונח כאן מאז מתן תורה, כשהקדוש ברוך הוא אמר, אנוכי השם אלוהיך, הזדעזעה האדמה. כל העולם הזדעזע. ומאותה שעה אני מונח פה באדמה. למה? בשביל לשמור שכאן זה מאה תאום, ואני לא רוצה שמאה תאום יבואו ויציפו את העולם. לכן אני אומר לך, אל תיגע בי. דוד המלך לא שומע לו. לוקח את הקד של הרס, את העציץ, מרים אותו. איך שרים? מתחילים המים לעלות. מי נמצא באותו מקום? אחיתופל. אחיתופל אומר בליבו, עכשיו דוד המלך ימות, ואני אתפוס את המקום שלו. אני אניג את הציבור. הרי התאום יכול לבוא גם לבוא ולהמית את אחיתופל. לא, אבל אחיתופל יודע איך לבוא ולסתום את המקום. דוד המלך לא ידע מה לעשות באותה שעה. אמר, כל מי שיודע איך לבוא ולסתום את מי התאום ולא אומר, סופו בחנק. למה? למה סופו בחנק? היות והמים הם יכולים לבוא ולחנוק את העולם, אז בסוף הוא יבוא ויחנק. זאת אומרת, דוד המלך יודע שהקדוש ברוך הוא יעשה לו נס. לכן הוא אומר, דעו, שמי שלא, לא יחשוב שהוא יבוא וינצל, אלא בסוף יגיע לידי מיטה. אחיתופל שמע את זה, אמר מה שאמר, וסתם את מי התהום, והירושלמי אומר שסוף סוף מה שקרה לאחיתופל, שאכן כן הוא נחנק, כמובן שם בירושלמי סנהדרין, פרק י' הלכה ב'. נכון? לכאורה, נכון. אז לכאורה אני לא מבין את הגמרא הזו. מה כתוב פה בירושלמי? שדוד המלך בא חרס, העציץ, אומר לו אל תיגע בי, למה? שהתהום לא יצוף. אז לכאורה, למה דוד המלך לא האמין למה שהעציץ יבוא ומדבר איתו? אם העציץ בא ומדבר איתך, יפה מאוד, איך ידעת את התירוץ הזה? אז אני הייתי מתרץ את הקושיה הזו ואומר, בדרך פשט, למה באמת דוד המלך לא, למה באמת דוד המלך כן המשיך לבוא ולעשות? היות והוא חופר לצורך בית המקדש וליסודות שלו, אז הוא חושב שעכשיו יש פה מעשה שטן שמפריע לו לבוא ולהמשיך להגיע ליסודות. הרי מה אמרנו מקודם? שהוא צריך להגיע ליסודות, למה? בשביל השיטין, בשביל הנסחים שיבואו וירדו בתוך האדמה, בתוך התהום. אז הוא חשב שזה מעשה שטן לבוא ולהפריע לו. באמת, איפה ראינו מעשה שטן? גם פה דוד המלך חושב שזה מעשה שטן. גם אצל שלמה, פה זה היסוד של בניין הבית. אבל מי בנה את הבית? שלמה. ואיך הוא ידע איך לבנות? הבאנו כבר בשיעור הראשון מהגמרא בגיטין סמכת, גם על ידי השמדאי. זה מעניין. למה? כיוון שהכוחות הרע יודעים שבית המקדש זה מקום מאוד קדוש, אז הם רוצים לבוא ולהשתלט עליו. טוב, אז ככה אני הייתי מתרץ. אבל מצאתי, כמו התירוץ שאתם מתרצים, שבאמת מתרץ אותו הגאון רבי שמואל יפה על הירושלמי בספרו יפה מראה. הוא אומר, אתה יודע למה דוד המלך לא האמין לעציץ הזה שמדבר איתו? כך הוא כותב, שחשש דוד שמש שדו שאומר כן להטעותו. למה באמת אבל הוא חשש שזה משד? למה הוא חשב שמש זה שד? אז אני חשבתי, טוב, נכון שזה נמצא בעומק האדמה, רואה שם איזה קד של הרס, איזה עציץ, אבל סוף סוף, מה הוביל אותו לחשוד? אז חשבתי להוסיף על זה על פי דברי רבנו בחיה. רבנו בחיה כותב בפרשת החרמות, שמה המאכל של השדים? מה השדים אוכלים? הרי הבאנו מהגמרא בחגיגת את זין, שהם אוכלים ושותים כבני אדם, הם פרים ורבים כבני אדם, וגם מתים כבני אדם. אז איזה אוכל הם אוכלים? הרי מה היסודות שלהם? עיקרם, כמו שכותב הרמב"ן והספורנו. מה אמרנו? אש ורוח. אז מה הם אוכלים? אומר רבנו בחיה,
מאכל של השדים, ריח האש ולחות המים. אז דוד הרי עכשיו לאיפה רוצה להגיע? למי התהום. אז אם אומר לו, אם אומר לו אותו עציץ שהוא חושש איזה שד, שהוא נמצא עכשיו בפתח של התהום, אז הוא אומר, כן, יש לי על מה לחשות שם איזה שד. כי מאכל השדים, מה זה? זה לחות של המים. אז אם פה יש את התהום, שזה מקור של כל המים של העולם, ייתכן לומר שזה מאכלם, ולכן הם רוצים לבוא ולקחת. למה באמת הוא לא חושש שמה באמת מהתהום יבואו ויפו? למה באמת הוא לא חושש שמה באמת הם יבואו ויציפו את העולם? יפה. ויש לומר, שלוהם מצווה, אינם נזוקים. כיוון שאני עכשיו מתעסק בעניין של יסוד בניין בית המקדש, לכן אני לא חושש. אז הנה לך, ראינו שבועז במדרש שהוא חשש לרות שמי שדה, ראינו לדוד המלך שבבניין הבית, ביסודות הבית, הוא חשש שמי זה שד, אבל באמת זה לא היה שד. מקום שלישי ראינו אצל רבי שמעון בר יוחאי, בגמרא במסכת שבת דף למד ג' עמוד ב' בסיפור המערה, שרבי שמעון בר יוחאי הלך למערה ואחרי 12 שנה מת הקיסר. שואלים שם, מי ילך ויודיע מן לא דעי לבר יוחאי דמית קיסר שהקיסר מת, ואז הוא יכול לבוא לצאת מהמערה? מי מגיע? מגיע אליהו הנביא ואומר, אני אבוא ויפרסם את הסיפור. הוא עומד בפתח המערה ואומר, מן לא דעי לבר יוחאי דקיסר מת. רבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר שומעים את הקול הזה. שואל הגאון היעבץ, מרן החידה, רבנו יוסף חיים, אנוכי הקטן בחיבור עיר וקדיש, כל מי שלומד את הסוגיה הזו, למה אליהו הנביא, שרגיל להיכנס איתם לתוך המערה פעמיים ביום, כמו שכתוב בזוהר חדש בפרשת כתבו, שהיה לומד איתם כל יום פעמיים, למה לא נכנס איתו לבפנים? מה לא דעי לבר יוחאי? למה אתה צריך לעמוד בפתח המערה? כנס לתוך המערה ותודיע להם בפועל. אז אתה יכול להגיד, כיוון שכשאדם שומע פתאום בשורה מיד, אפילו בשורה טובה, יש חשד של מיטה, כמו שכתוב בגמרא בכתובות סמך בית עמוד בית. אתה יכול להגיד כל מיני תירוצים יפים. ובאמת בחיבורי עיר וקדיש כתבנו כמה תירוצים. או תירוץ, למה היות ואליהו הנביא יודע שנשאר לדוד, לרבי שמעון בר יוחאי ורבי אלעזר לתקן במערה עוד שנה, עוד בית חודש. אז כיוון שהבשורה הזו היא לא בשורה שתחזיק מעמד, כיוון שהם יוצאים מהמערה ושורפים אנשים, ואחר כך הם צריכים להיכנס שוב לעוד 12 חודש, כמו שכתוב משפט רשעים בגינם בבית חודש, ואליהו הנביא, כל התפקיד שלו זה אליהו הנביא זכור, לטוב, לבשר בשורה טובה, ולא לבשר בשורה שהיא לא נמשכת. לכן אליהו הנביא לא נכנס בפנים. אפשר להגיד כמה תירוצים, אבל היעבץ כותב תירוץ אחר. אומר היעבץ, רבי יעקב עמדין, מה שלא נכנס אצלם אליהו להודיעם בעדיה? חייש דילמה סברי שמש עדו, שערי מפני כך אין נכנסים לחורבה, כמו שכתוב בגמרא בברכות דף ג'. אומר היעבץ, אתה יודע למה אליהו הנביא לא נכנס להגיד להם בפנים? חיישן, כיוון שהוא חשב שמה רבי שמעון בר יוחאי יסבור שהוא שד. אבל אני לא מבין את השאלה הזו. פעמיים ביום אתה נכנס אצלם. אז אם אתה נכנס אצלם פעמיים ביום, מה יעבץ מטרץ? לא, זה שזה בחוץ שמשד, זה לא בעיה, למה? כי בחוץ הוא אמר מה שאמר, אבל בפנים מה? יותר מזה, בגמרא במגילה דף למד ב' עמוד א' כתוב, בסוף הפרק, גמרא אומרת שלגבי הבת קול, גמרא אומרת שקול של איש בתוך השדה מצוי. קול של אישה בתוך העיר זה מצוי, אבל קול של אישה בשדה, או קול של איש בתוך העיר זה לא מצוי. אז כן, מה? אז לפי זה, לכן לא מובן, לכן אין בעיה שהוא יגיד, מה אתה אומר רבי נתן? רבי נתן אומר, תשמע, הוא רגיל לבוא רק ללמוד איתם תורה, לא לבשר להם בשורות. אבל מה הבעיה? אבל אם התפקיד של אליהו, כל העניין שלו זה לבשר בשורות. אז אני אגיד לך, יש בזוהר בשתי מקומות. זאת אומרת, מה זה? לא בשתי, בהרבה מקומות, בשתי מקומות, בשני עניינים. מקום אחד כתוב שאליהו הנביא תלמיד של רשבי. מקום אחד כתוב שרשבי הוא תלמידו של אליהו הנביא. אז בין אם נגיד שאליהו הנביא הוא רבו של רשבי, בין אם נגיד שהוא תלמיד של רשבי, לא שאני אגיד שרשבי לא מכיר את אליהו. נכון שאליהו יכול לעשות את עצמו כמו טייעה,
הוא יכול לעשות את עצמו כמו כל מה שהוא רוצה. אבל אליהו, אבל אליהו עדיין הוא יכול, אליהו רשבי יכול לבוא ולזהות אותו. אז אתה יכול להגיד, הוא לא נכנס למערה, או תירוצים, הוא לא רוצה להפסיק אותו מלימוד. הרבה תירוצים אחרים. אני רוצה שתתרצו לי את היעבץ. על היעבץ? אתה רוצה לתרץ? או סתם את הגמרה הזאת? מה אתה רוצה לתרץ? את מה? כן. כן. וזה מה שאמרתי עכשיו, לא הבנתי. מה? אז אתה מקשה על היעבץ, זה הקושיה שאני מקשה על היעבץ, נו. לא, אני שואל כללים, למה הוא לא חשב? אתה ואני אמרנו אותו דבר, אשראי שזכיתי לכוון לדבריך. אשראי. אשראי. מה, אני רוצה שתתרצו לי את היעבץ. מה היעבץ כותב? מה שלא נכנס אצלם להודיעם בעדיה, חייש דילמה סברי שדו, שהרי מפני כך הם נכנסים לחורבה. אני לא מבין. למה דילמה סברי שדו? למה שהם יחשבו שם הוא שד? נו, אז זה מה שרבינה אתה מתירץ כבר. אתה חוזר, בתחלה אתה אומר מה שאני, אחר כך מה שהוא, עכשיו תגיד מה אתה. טוב, גם הגאון ממונקאץ' בספרו דברי תורה בחלק זין, אתם זוכרים שבוע שעבר שהערכנו בנושא של בן תמליון, אז הגאון ממונקאץ' שם בדברי תורה, הוא מאיר הערה מאוד יפה. הזוהר הקדוש הרי כותב בפרשת כי תצא, דיברנו על זה במגילת אסתר בעריכות, שאסתר הרי לא הייתה באה אל בית המלך בעצמה, אלא שדה הייתה באה במקומה, נכון? ומי היה שולח את השדה? מי שהיה בשיעור שלנו יודע, מרדכי הוא זה ששולח את השדה. כן. הוא יכול, הבאנו שבוע שעבר בשיעור, ששד יכול להיות ולהשתנות בכמה צורות? 300 צורות. נכון? אז אומר הרב הקדוש מרופשיץ, רבי נפתלי מרופשיץ, מביא אותו שם, דברי תורה בחלק זין, סימן צדיאי, הוא אומר, יש לעיין קצת, דהרי זה סותר למה שאמר הרב הקדוש מרופשיץ. כתוב בפסוק, אל תדמי בנפשך להימלט בית המלך מכל היהודים, כי מחרש תחרישי בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים ממקום אחר, נכון? אומר לכאורה, למה התייראה אסתר מלבוא לבית המלך? הרי כמו כל פעם שהוא רוצה לחגוג, את שולחת לו שדה, אסתר, את בא שדה במקומך, אז גם עכשיו, הצלת היהודים יהיה על ידי שדה, מה הבעיה? איך אמר רבי שמעון בר יוחאי בגמרא במילה י' זין? יבוא הנס מכל מקום, אז מה זה משנה בין אם זה יהיה על ידי שד או לא על ידי שד? נכון, הבאנו שבוע שעבר מרב אלישיב שרואים שדווקא שהנס נעשה ביותר טהרה, אז זה מראה על יותר זקות של הנס וכדומה, ויש עניין שהנס יהיה דווקא על ידי מקום טהור, אבל סוף סוף יבוא הנס מכל מקום. כי לכאורה, למה נתיירה אסתר המלכה כל כך מלבוא לפני המלך? הלא כמו שבעת הזיווג בלילה שלחה שדה במקומה ובא לא נגע ערל ותמה. אותו דבר אתה שהיא באה עכשיו להתחנן, גם כן יבוא הנס הזה. והגיד הרב הקדוש רבי נפתלי מרופשיץ, שמזה שמרדכי אמר, פן תרצה אסתר לעשות כדבר הזה. על כן ביקשה, ומה אמר לה? אל תדמי בנפשך. אל תשלחי שדה בדמיון של הנפש שלך, של עצמך. כמו שאת רגילה עד עכשיו. להימלט בית המלך מכל היהודים. למה? כי אם החרש תחרישי, מה זה לשון תחרישי? חרשיה, כל מיני כישופים, כל מיני שדים. אם את תשלחי שדה בעת הזאת, רווח והצלה יעמוד ליהודים. איפה? מה זה מקום אחר? סתרא אחרא. אני לא רוצה שנס פורים יהיה על ידי שדים. בשלמה בגמרא במעילה י' זין, שמה זה נס שהיה חד פעמי, נכון? ונס, אנחנו לא עושים לו איזה זיכרון, הרי לא כל נס שקרה בעם ישראל עושים לו זיכרון. אבל נס פורים זה וזכרם לא אסוף מזרעם. אז לא רוצים שאנחנו נזכור נס כזה שהיה בעם ישראל על ידי שדים. אז אומר לכן, הוא לא רוצה, עד פה דברי מי? הגאון רבי נפתלי מרופשיץ. מוסיף על זה הרב ממונקאץ'. אומר, הרי כותב הספר חסידים שמי שמשתמש בכל מיני כמיעות, בכל מיני השבעות, אז השדים
השדים יבואו ויקרטו את זרעו מן העולם. חס ושלום, ויש בזה כמה וכמה מעשיות. הוא אומר, זה מה שהמשך הפסוק, ואת ובית אביך תובדו. כי אם את תביא את הנס הזה על ידי שדים, יש חשש על, על, על המשך הזרע. הוא אומר, אז אם כך מסביר הרב ממונקש. אז אם כך הוא שואל, למה שם בסיפור עם בן תמליון, שאמר רבי שמעון ברוך הוא, יבוא הנס מכל מקום? הוא אומר, הרי לכאורה, במקום שיש סכנה, פיקוח נפש דוחה הכל. אז מה זה משנה לרבי, למרדכי היהודי, מאיפה הוא יביא? האם זה ממקום אחר, הכוונה מסית רעה, או מדבר אחר? מה היא נפקה מינה? הוא אומר, אך לכאורה, כך הוא אומר, לכאורה קשה, דערה היה כוח, דערה היה פה סכנה גדולה. והיה צריך לומר, יבוא הנס מכל מקום גם על ידי השד. וגם כאן יכול לבוא הנס על ידי שדה. אך יש לומר, למה הותרה לה לשלוח שדה בעת המשגל? למה שמה? הוא אומר, אם אתה אומר שזה יש בעיה, אז על הסוף שלא תשלח שדה. יהיה הנס מכל מקום. זאת אומרת, אומר ככה, אומר הרב ממונקאץ', במקום שיש לי אפשרות לבוא ולעשות נס שלא על ידי שד, אז אני לא אעשה על ידי שד. הוא אומר, ולכן שמה, באותו המקום שהיא שולחת שדה, אין לה ברירה אחרת, כי היא לא יכולה להתעמוד בעצמה, לכן היא שולחת שם שדה. במורדכי היא שולח שדה במקומה בשבילה. אבל פה, שהנס יכול לעשות על ידי משהו אחר, בלי לשלוח שדה, כי זה לא משגל, אז ממילא יכול להיות הנס על ידי דבר אחר. כך הוא אומר, ולעל כן הזהיר מורדכי לאסתר, שלא תשלח השדה, כיוון שראה ברוח קודשו, שהישועה תבוא על ידי שהיא בעצמה תלך לפני המלך. על כן הזהירה, שלא תלך לבוא למקום אחר. מה שאין כן בסיפור שעם בן תמליון בגמרא במילה י' זין, שעל זה לחרש בי, למה אני לא ראוי שהנס יבוא לי על ידי, על ידי קדושה ורק על ידי דבר לא טוב. בזוהר הקדוש מפורש, הזוהר הקדוש מביא בזוהר החדש, בפרשת כי תבוא, ככה מפורש. עכשיו, אין כזה דבר, אבל הזוהר אומר מפורש שהוא למד איתו. אתה אי אפשר להגיד את מה שאתה אומר. כן, עכשיו ראינו גם שהשדים הם באים לעזור לאנשים. איך? הם לפעמים לא רק באים לעזור לאנשים, הם גם, לא רק שהם לפעמים מזיקים, אלא לפעמים גם ההפך. גם ניסים שנעשים על ידם, מלבד מה שראינו שעשו לחכמי ישראל, כמו שכתוב בירושלמי, במסכת פאה, כמו שהבאנו בירושלמי במסכת תרומות פרק ח', כמו שהבאנו בגמרא בבבלי במסכת מעילה בדף י' ז', גם יש לנו בעניין הזה של השדים עוד דבר פלא, את מה שהמדרש רבה בפרשת קדושים, סימן כפתה לתות ג' וגם במדרש תנחומה בפרשת קדושים בסימן ט' וגם במדרש אוחר טוב בתהילים סימן כף על הפסוק ישלח עזריך מקודש, מביא מעשה נורא. מדרש אומר, מעשה שהיה פעם בחכם אחד, חסיד גדול, קראו לו יוסה איש כפר ציטור. ככה היה. טוב, אותו היוסה הזה, יוסה איש ציטור, היה אדם כחוש, מעונה, סגפן, כל הזמן היה יושב ללמוד תורה בפתח המעיין. יש שם בפתח, ליד העיר, בעיר שלהם יש שם איזה מעיין. כל עיר בדרך כלל יש מעיין. היום אתה הולך, שמורות הטבע קלק. איזה שמורות הטבע? אתם יודעים כמה מעיינות הם סתמו? כמה מעיינות סגרו? אני אומר לכם, מקומות שאני מכיר בצפון, שהיו... זה, אם עכשיו מתאים להם לעשות שם גשר, או לעשות שם... טיילת או לעשות שם מקום של כבישים, הם מבטלים את כל הטבע היפה שהקדוש ברוך הוא ברא בבריאה, והם יגידו שהם החוק להגנת שמורות הטבע. בקיצור, הלך שם יוסי איש ציטו, מגיע לאותו מקום, פתאום אחרי כמה שנים שהוא לומד שם ביום ובלילה, הרי זה סגולה טובה ללמוד ליד מעיין, כך כתוב בגמרא בקריטות דף י"ב ובקריטות דף ו' ובאוריות י"ב, שזה מקום שמשפיע התורה. אז הוא היה הולך ללמוד שם התורה. אחרי כמה שנים שהוא לומד שם תורה, פתאום רואה שם איזה שד אחד. אמר, שלום אדוני כבוד הרב, רבי יוסי, שלום עליכם. אמר לו, מה? אמר לו, תראה, אני פה השד נמצא כבר כמה שנים. ואתה מגיע לפה, ואנשים מגיעים לפה ביום ובלילה ובצהריים, בכל מיני שעות. גם בשליטה, בזמן של שליטת המזיקים. ומעולם לא הזקתי אדם. אמר לו, אבל דע לך שעכשיו הולך לבוא שד אחר בימים הקרובים, שהוא נברא מכל מיני השם מרחם, נגעי בני אדם, כמו שאומר הזוהר בבראשית נ"ד עמוד ב',
ועכשיו הוא רוצה לבוא ולעשות איתי מלחמה ולהעיף אותי מכאן. אז אני רוצה שאתם, כבוד הרב, תבואו תעזור לי. אמר לו, בסדר, איך אני אסייע אותך? אמר לו, לך לכל התלמידים שלך, לכל העיירה, תגיד להם מחר יביאו גרזנים. יביאו כמו בלעד בר מינן, לכו תביאו גרזנים, לכו תביאו מגלים שקוצרים באמת התבועה, תביאו מקושים, תביאו מגרפות, תביאו מעדרים, פטישים, מה יש לכם כל הברזלים? תבואו מחר. אמר לו, ומה נעשה עם זה? אמר, תראה, בשעה שהשד השני יבוא לפה, אני אגיד לכם, אני אגיד לכם את מה שאתם, שאתם עושים, ויאללה, עוד רוב, בזן, אומר לך משה, עוד רוב, ואז תגידו, דידן נצח, דידן נוצח, שלנו הניצחון, הניצחון שלנו. זה השד ישמע שאתם אומרים שדידן נצח, הוא יחשוב שאתם באתם לעזרתי. 2-1 יש חוק בכדורגל, 2-1 פאוול, לא? אז זה לא 2, יבואו פה כולם ביחד, ועוד רב יקובו. עכשיו איך יקובו? הם לא יראו את השד השני. הוא אומר, אתם תראו סימן של דם במים. ברגע שתראו סימן של דם במים, במים יוסי אמר לו תודה רבה. למחרת הגיעה השעה, רבי יוסף מגיע לבני העיר. ולמה החכמים, עכשיו כולכם תבואו. עת לעשות להשם הפרו תורתך. אם יבוא פה שד חדש, השד הזה רוצה להזיק. ואני סיפר לי השד הראשון שהוא שומר עלינו והוא לא מזיק אותנו. למה באמת השד ההוא הראשון לא מזיק? רואים ששד לא יכול להזיק בלי רשות השם יתברך. ואם השד מזיק בלי רצונו יתברך, אז הוא גם נידון על זה, כמו שראינו משבוע שעבר, שיש גם כן עניין של עולם הבא לשדים. זה דיברנו בקצרה שבוע שעבר. אז אם כך, כך הבאנו מהמערשה ועוד. אז אם כן, אותה רבי יוסף קורא להם, איש כפר ציטור, קורא להם לכולם, כולם באים עם מגרזנים, ואומרים יוסף, בסתר עליון, בצל שדה, התלונן, אומר לה, השם מחסי, במה עליו השלום, הרב שפע שרבני, בנער חידקל, בחצות הלילה, הלך לטבול. והנה הוא הולך לטבול, מוריד את הבגדים שלו. איך שנכנס למים, עובר שם איזה שד אחד בגדדי, היה השד הזה אולי, מגיע שם, מרים, ובא לקחת לרב את הבגדים. חמשו השרבני בדיוק היה לו את הכובע, עדיין לא הוציא את הכיפה. נכנס למים עם הכובע עד שהוא מוציא. איך שהגיע האיש הזה, השד, ישר התחיל להגיד, וינו עמדו לעירוינו עלינו, מעשה ידנו קודנה עלינו, ומעשה ידנו קודנה. הוא השד התחיל לברוח. אז הוא אמר לו, חביבי, הוא צועק לו חמשו השרבני, פעם הבאה אם אתה תבוא, את כל יושב בסדר אני אגמור עליך. הוא דפק שם ריצה, לא ראה אותו יותר. זה כוח של יושב בסתר, זה כוח גדול מאוד. זה מעשה, סיפר לי אותו, משה חי שרבני עליו השלום, הנכד של רבי שרבני שרבני. אז המדרש, עוד מעט יבוא עוד פינה שלך, רגע. המדרש אומר שאלה הגיעו למחורת, באו עם כל המקושים והגרזנים, והתחילו להקות את המים, התחילו להקות בתוך המעיין. לא עבר כמה דקות, ראו שם חררה של דם. ראו שם חרדה של דם. אמר להם רבי יוסף, זהו. עכשיו ניצלנו מן השד. זה המדרש אומר על הפסוק, ישלח עזרך מקודש. ומציון יסדק אומר, תראה, אפילו שדים, השד הראשון, היה צריך סיוע מבני האדם. אומר, אז אנחנו, כמה סיוע אנחנו צריכים הקדוש ברוך הוא. תראה איך הקדוש ברוך הוא עזר לאותו השד ששלח שם את החכם לבוא לעזור לו. אני שואל אתכם שאלה על המדרש הזה, לכאורה המדרש הזה תמוע מאוד. מה למדנו הרי? שמה יסוד האשדים? אש ורוח. אם אש ורוח, מה שייך שם דם? מה שייך שם דם? יפה התירוץ שלך. שהקדוש ברוך הוא מראה פה לאנשים כאילו כל דבר זה בטבע. יפה מאוד מה שאתה מתרץ. ודומה לדבריך, כך כותב הגאון רבי שמואל יפה, על ביאור המדרש בספר יפה תואר, אמרת לך חבל לא למדת בפונוביץ', אומר לך, תראה מה הוא כותב, תראה מה הוא מתרץ. אולי, השאלה בין כמה הוא, אולי, מתי הם הולדת שלך? נשלח לך איזה מתנה יפה, נקנה לך איזה שעון, זהב, בלי נדר. מתי, איזה יום אתה נולדת? טוב. אומר הרב יפה תואר, תראה מה הוא כותב שמה. עמוד שין פא' בדפוסים החדשים. אולי אינו דם ממש, אלא רושם בעלמה שעשה הרוח הראשון לאות על הריגת הרוח חברו. לפי מה שמשה אמר, זה יותר מתפרש יפה. שהיות ואנחנו רוצים לבוא ולהראות
את, כי פה בעולם הזה זה העולם הגשמי, אז הוא עשה לו סימן כמו פה בעולם הגשמי. זאת אומרת, הוא רק רצה להראות סימן שהוא באמת הרג אותו, אבל לא שבאמת שייך שם דם. לא שבאמת שייך שם דם. וכך כותב גם העץ יוסף, אבל הגאון רבי יצחק זאב ידלר, עליו השלום, הוא חיבר חיבור עצום, תפארת ציון. הוא היה פה מהמגיד ירושלמי, פה בירושלים היה עליו השלום. כתב פירוש על כל המדרש ועל כל המשניות, והוא כותב תירוץ אחר. הוא אומר, הרי מה אמרנו בחגיגה דפתת זין? פרים ורבים כבני אדם, אוכלים כבני אדם, וגם מתים כבני אדם. הוא אומר, אם שייך אצלם מוות, אז המוות גם מביא דם. הוא אומר לכן, ועל שהם מתים כבני אדם, לכן יש להם דם הנפש. ומפני שהגשם שלהם הוא מזוכח מאוד, עד שלא נראה לעין הגשמי, לכן הם נקראים בשם רוחות, על שם רוחם, שהוא העיקר בהם. אני חושב להוסיף עוד דבר אחד. שהשד הזה, למה הוא התגלה ליוסי איש ציטור? מה העניין בזה? אז נכון, הפשטות היא כי הוא רצה את הצורך של עצמו, שהוא לא רצה שהשד ההוא יבוא ויזיק אותו. אבל אני חושב שיש פה עוד עניין. יכול להיות, הרי אנחנו למדנו מהזוהר בפרשת פנחס, בדף רש נון ג' שהזוהר כותב, וגם בזוהר החדש רות, שיש לך שדין יהודאים. והבנו שהזוהר כותב בזוהר חדש רות, יש שדים יהודים, יש שדים נוכרעין, שהם שדים נוצרים, ויש שדים ישמעאלים. ורבנו הארי בכמה מקומות העריך בכתביו בסוגיה הזו של השדים. גם בספר הליקוטים בפרשת בראשית, גם בספר הליקוטים בפרשת חיי שרה, גם בספר עץ חיים, שזה הספר של רבנו הארי, בשער נון, פרק זין, שם רבנו הארי מסביר מה ההבדל בין המלאכים לבין השדים, והוא מסביר מה זה אלה שהם נמצאים בחיצוניות ואלה שנמצאים בפנימיות, ושם רבנו הרי מסביר מה ההבדל בין השדים הנוכרעים, השדים הגויים, לבין השדים היהודים. הללו מן הפנימיות והלנו מן החיצוניות. אז אומר לך, אמרנו בסייעת הדשמיה, יכול להיות ששד יהודי הוא לא רוצה להזיק. כמו יוסף שידה. יוסף שידה, מה עשה? הלך וגילה הלכות לחכמים. כמו שכתוב בגמרא בעירובין במגימל עמוד א'. הוא בא והולך ומזהיר את האחרים מהזוגות, כמו שכתוב בפסחים קופיות. איך יכול להיות? אם אתה שד, ושד זה מזיק, וכל המטרה שלו זה לבוא, לא כל המטרה, אבל כל, המציאות של שד, זה מציאות של נזק, איך הוא בא ולומד תורה, ואולי גם מקיים מצוות, וכדומה. צריך לומר שהשדים האלה שמקיימים מצוות, ועושים דברים טובים לעם ישראל ולחכמי ישראל, זה שדין יהודאים. אז יכול להיות שאותו השד שישב שם על המעיין, שהבאנו מהמדרש, הוא היה שד יהודי, לכן הוא בכוח התורה של יוסה, החסיד הזה, יוסה, איש ציטור, שהיה לומד תורה, והגמרא אומרת בסוטה חפה א' של תורה, אגונה מגנה מצולה מצלה, היה בכוחו לבוא ולהציל את עם ישראל. עכשיו, למה באמת, שנייה, למה באמת הוא האמין לדבריו של השד, הרי, והוא לא חשש שהוא ישקר, הרי אמרנו שדווקא כאשר מוציאים שם שמיים לבטלה, רק במוציא שם שמיים, אז הם לא חשודים. ושם במדרש לא כתוב שהוציא שם שמיים. אז למה הרבי יוסי, האיש ציטור האמין לו? דוד המלך חושש משדים. בועז חושש משדים. גם במקום שזה לא שד. גם אצל בועז וגם אצל רות זה לא היה שד. גם אצל בועז וגם אצל דוד זה לא היה שד. ובכל זאת הם חששו. גם אצל רשבי, לפי היעבץ. אז למה באמת פה הוא חשש? אז חשבתי להגיד, תירוץ פשוט. כי כשנגלה אליך שד בתור שד, אין לך ברירה, אלא ודאי להאמין לו. ולכן יוסי, כבר ציטור, כן האמין לו. למה הוא האמין לו? כי הוא ראה בפועל שד. זה תירוץ פשוט. איך? לא, לא. אמנון, מה שהוא הכה בהם, זה לא שאנחנו יכולים, לא שבן אדם יכול עכשיו לקחת גזן, ויאללה לשחוט שד. לא זה הפירוש. אלא לעשות בלגן. כשהרע שהוא עושה, הרע שעושים, זה בעצם גורם לבוא ולהפחיד את השדים. נכון, נכון מאוד, יפה מאוד. עכשיו מה רצית להקשות, כן? כן. לא, הוא רוצה, אבל ברגע שיש פחד, אז אתה רואה שאפילו שבאים בני אדם, אם יש כמות של בני אדם עם בלגן, אז השדים גם כן מפחדים מהם. נכון? גם אצלהם אתה רואה, גם שם יש מכות, גם שם יש משטרה, גם שם יש שבק, גם שם יש בלגן.
בטח, גם שם יש סדר, גם שם יש הכל. עכשיו, תראה מה כותב הרב צרביץ, אני רוצה להגיד את מה שאומר הזוהר בפרשת בראשית, דף נון ג' עמוד ב'. ואמר רבי יצחק, תשמע מה כותב הזוהר בבראשית נון ד'. אמר רבי יצחק, מאי שעתה, מאותה השעה, אני אקרא את זה בלשון שלנו, בלשון הקודש, למה אין, חייב להספיק את הסוגיה הזו. מאותה השעה שקין הרג את הבל, פרש אדם מחווה אשתו. לכמה שנים? 130 שנה, נכון? ואז היו באים שתי רוחות נקבות ומזדווגות עם האדם. מהזיווג הזה הוא הוליד רוחות ושדים שהיו הולכים ושוטטים בעולם. אתה קשה, הרי איך דבר, איך יכול להיות שרוחני, האדם הרי יש לו נשמה חלק לא כממעל, איך יכול להיות שרוחני הוליד דבר גשמי של, של שדים ורוחות? אלא אומר הזוהר שכאשר בן אדם מהרהר ביום בדבר עבירה וכך הוא הולך לישון, באות אליו בלילה רוחות נקבות ומשחקות עמו לתאוותו ומתחממות מתאוות העבירה ואחר כך מולידים, הם יולדות משחיתים כמותם, ואלו המשחיתים הנולדים מחימום הרוחות עם האדם הם נקראים נגעי בני אדם. ולא, ולמה נתפחן? והשדים הנולדים כשהם נגלים לבני האדם הם לא מתדמים אלא בצורת בן אדם. זאת אומרת, אם אתה רואה שד שהוא דומה לבן אדם, דע לך זה שד שנולד מעבירות של בני האדם. אבל אם השד יש לו צורה אחרת לא כבן אדם, אז אין לו עיניים, אין לו פה רגיל, אין לו לשון רגילה, אין לו אף, אין לו את הדברים שאנחנו מכירים אצל בני האדם, דע לך שזה משהו אחר. ולטלון שערים ברשע, אין להם שערות בראש. וזה מה שאמר שלמה המלך, והוכחתיו בשבט אנשים ובנגעי בני האדם. ואפילו כאיגבנה, גם כאשר יש דבר כזה אצל אנשים, ששדים זכרים באים אל אנשים ומחממים אותה, ואנשים מתעברות מהשדים ומולידים רוחות של משחיתים, וכל השדים האלה נולדים מחימום השדים נקראים נגעי בני אדם. כך אומר הזוהר הקדוש. ואחרי 130 שנה שהוא הביא שדים רוחות ולילין, אז התלבש בו קדושה, ואז בא אדם, אדם ידע את חווה אשתו, ומת מי הוליד? את שט. את שט שכבר בא שט מן הקדושה. אומר הרמק, רבי משה קורדיברו עליו השלום, באור יקר. תראו מה הוא כותב. בפרשת בראשית, בשער וב, סימן ב'. תראו מה הוא אומר, פלא פלאות מה שאומר הרמק. דבר אחד הוא אומר מעצמו, אחר כך הדבר השני הוא אומר מפי השמועה. ממי הוא שמע, ממי הוא יכול לשמוע? מרבו, מי היה רבו? רבי שלמה אלקבץ עליו השלום. ממי הוא יכול לשמוע? הרמק. רק מגדולי הקבלה שחיו באותו הדור. הלא הם חיו כולם ביחד. דור של מקובלים, דור של חכמים וסופרים. אז הוא אומר, אומר הרמק עליו השלום, אומר הרמק, שאותם אלו המזיקים שאנחנו מדברים עליהם, אותם הרוחות, זה נעל המדף. הנה. אומר הרמק, העתקתי את לשונו, ולם מתהפכן אלא לדיוקנה, כי השדים מתהפכים ממש לכמה מינים. כל מיני מינים, סערים. מה הדבר הראשון שהוא כותב? חתולים. מה הבנו מהרב עוד הפתעיה? שהנשמה של החתול, רוסים. אוהבים חתולים. אז הוא אומר לך, יש לנו ליד בטבריה, היה, על יד טבריה, יש לך מושבת מגדל. במושבת מגדל, אני לא יודע מה היום, אבל אני מדבר איתך לפני 7-8 שנים, יש שם מצד ימין, יש שם כמו איזה מעיין. כמו איזה מעיין בפנים. בתוך המושבה, מעל, יש שם הר, בהר יש שם המון המון בתים. עזובים. גרים שם כל מיני תאילנדים. הלא יש שם כמויות של תאילנדים שעובדים בכל השדות. יש שם שדות של ליצ'י, יש שם מטעים של ליצ'י, מטעים של מנגו לרוב. מנגו, מלא פירות, אפרסקים, כל מיני דברים, נקטרינות, יש שם. והם באים שם כל התאילנדים, אין שם חתול אחד באזור. למה כל חתול שהם תופסים, עוד רוב. לוקחים אותו, כן. אז אני אומר לך, הם דומים חתולים, כלבים, חזירים וכיוצא, ואלו כבני אדם ממש פני הרכבתם מאדם. ולטלון שערים, אפשר, תראו מה כותב הרמק, וזה סיימנו. אפשר שהשערות הם מורין עניין קבוצותיו טלטלים שחורות כעורב, שהם כוחות מלמעלה, ואלו אין להם אותם אחיזה. ושמעתי, כי השיער הם שורשים אשר לאדם שהוא מושרש למעלה. מה זה השערות שיש לאדם? זה מראה שיש לו חיבור למשהו בעולם העליון.
אומר, אבל השדים אלו בלי שערות, למה? להורות שאין להם שורש למעלה. כך כותב הרמק. לפי זה יש מה לדון במה שהבאנו מהמערשה ועוד, שאומרים שיש להם עולם הבא. איך יש להם עולם הבא? אם אין להם שורש למעלה, אז מה שייך שיהיה להם עולם הבא? בכל אופן, שם הזוהר בפרשת בראשית, בדף נון ד', שם ככה הוא כותב, ובזוהר בפרשת פנחס, בדף רש נון ג', שם הוא מעריך מאוד בכל הסוגיה הזו של השדים, וגם הוא מביא שם את כל מה זה מושג של שדין יהודאין, שזה לבד ראוי להקדיש על זה שיעור שלם, וגם הקטם פז, רבי שמעון לוי עליו השלום, בביאורו, שם לזוהר בפרשת בראשית, בדף נון ד', מדבר מזה, והרבי צדוק, יש לו ספר שנקרא שיחת שדים. הוא קרא את זה על שם הגמרא, שהגמרא אומרת שאפילו שיחת שדים היו חכמי ישראל יודעים, כמו שכתוב בגמרא בסוכה בדף כפת, ושם הוא כותר, שמהטיפין של ישראל נבראים שדים יהודים, ומהטיפין של הגויים נבראים שדים נוכריים, שיש באותו הכוח גם ביותו מכונה רוחין שדים ולילין, איזה כוח יהדות וניצוץ קדוש, שאחר כך בא באיזה נפש ישראלי ובזה הוא נתקן. ככה הוא כותב, שזה ההבדל בין השדים היהודיים לבין השדים הגויים. בכל אופן יצא לנו רבותיי, היום דיברנו, האם חד, דיברנו לגבי האם השדים אומרים אמת או אומרים שקר, ראינו לעניין של הוצאת שם שמיים שהם לא מוציאים שם שמיים לבטלה. שתיים, ראינו איך בועז חשש מרות שמה היא שדה. ראינו אצל דוד המלך בעניין של יסודות בניין הבית, כמו שכתוב בירושלים בסנהדרין פרק י' הלכה ב', איכשהו חשש שמה העציץ שמדבר איתו זה שד. הבאנו את חידושו של רבי יעקב עמדין במסכת שבת למד ג' עמוד ב', שאמר על רבי שמעון בר יוחאי, למה אליהו הנביא לא נכנס לתוך המערה, למה הוא עמד רק בפתח, כיוון שהוא חשש שמה הוא שד. הבאנו את דברי רבותינו במדרש של שדים שמבקשים עזרה מבני אדם, כמו שראינו בסיפור עם יוסה, איש ציטור, והבאנו את העניין מעט, נגענו בנושא הזה של שדים יהודאים, ההבדל בין שד גוי לבין שד יהודי, מה כוח ההשפעה שלהם בעולם, והנושא של לינה בבית, הנושא של לינה בבית הקברות, הנושא של לינה בבית הקברות, זה עוד לא הספקנו לגעת, בעזרת שם בהזדמנות, ניגע גם בסוגיה הזו, השם יעזור, שנזכה בעזרת שם ללמוד וללמד, לשמור ולעשות, נזכה לגאולה שלמה, במהרה, בימינו, אמן ואמן. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא, יש מחלוקת אם השמדה עדיין חי או לא. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא, גוי. רבי חנניה בן הקשה אומר, הצעה הקדוש ברוך הוא, זוגות ישראל, לפיכך בעולם תורם סוד שנאמר, אדוני חפש למען צדקו, יגדיל תורה ויאדיר. אמן.